המוטו של משפחה והחברים שאנחנו בוחרים, רואים חשיבות באדם עצמו, במי שיושב מולנו. אנחנו עושים מינגלינג מטורף בין אורחים שיש פה, בינם לבין עצמם. כשנכנסים אתה כאילו, כל אורח רואה את האורח האחר. משפחה שהגיעה לעתים קרובות. הגיענו בעקבות אחות של הדר ובעלה שהם רחבו. ישבו בחוץ וכבר עמדו להיפרד. ישבנו בחוץ ואביבה ומנחם אמרו. אמרתי, יש לי תחושה שהמשפחה שעומדת להגיע תתאים לכם בטירוף. תכירו הם ואתם בטוח תסתדרו איתם. פתאום זה ממשיך הלאה. חברים טובים שלנו עד היום. כי זה באמת לא איזה לקשרי של מלון בוטיק תל אביבי וכל הפוזה הזאת. יש לו אופי. יש לו באמת אופי משלו. אנחנו כמה חוזרים לשם, זה כמו... אנחנו בבית שלוש ארבע פעמים בשנה, שם זה כמו עוד בית.